ראשית גם הוא ילד בן, ויקרא את שמו אנוש, אז הוא אחד לקרוא בשם השם. פסוק הזה, יש פה כמה פירושים. אונקלוס מפרש, הפסיקו בני אדם להתפלל בשם השם. כאילו כתוב, אז הוא אחד מלקרוא בשם השם. השם מפרש, התחילו לקרוא בשם השם לעבור הזרה. אנחנו עבור הזרות קראו להם בשם הבעיה. יש דבר כזה בשופטים בפרחים האחרונים, שם השם הבעיה שהוא חול, מותר למחוק אותו. וזה שם שעבור הזרה, שקרא לו, מיכה קרא לפסל שלו בשם הבעיה. ככה כותב מהרש"א בשבועות למדי עמוד ב'. וזה מה שאמרו בגמרא, שומר שבת כרחתה, אף לא עובד עבור הזרה כאנוש, אם יחזור בתשובה נמחלנו, שנאמר, אשרי אנוש שעשה זאת, ובן אדם יחזק בה. שומר שבת מחללו, ותקריא מחללו למחוללו. הנוסח המקורי בגמרא כאנוש. מרשל הגיע כדור אנוש, כי רש"י כתב, בדור אנוש התחילו עבור עבוד הזרה. רש"י לא התכוון לגרש בגמרא דור אנוש. גרסה המקורי בגמרא כאנוש. הרמב"ם ככה כותב, בחוד עבוד הזרה, ואנוש עצמו מן הטועים היה. ואיך למד הגמרא? פירוש יפה מאוד. אשרי אנוש שעשה זאת, אנוש בעצמו. נכדו של אדם הראשון, אם יעשה זאת, ישמור שבת, מחול לו. ואם תאמר לי סתם אנוש, אדם המשוך, אמרו, בן אדם יחזיק בה. מה זה בן אדם? בן אדם פירושו של דבר, הנכס של אדם הראשון. אשרי אנוש עשה זאת. משמע שאנוש בעצמו היה בן עובד עבודה זרה. אומרים, ישנה ברכה בתפילת 18, כתוב בה סבא והנכד ביחד. איזו ברכה זאת? תחונן לאדם דעת ולמד לאנוש בינה. אדם זה אדם הראשון ואנוש זה הנכד. אחר כך נאמר כמה דורות, מאדם עד נוח, כולם חיים מאות שנים. מסכן שבהם שחי פחות מכולם, הרבה כל ישראל, זה חנוך. 365 שנה. למה ירוך ימים כל כך? הרמב"ם כותב שרק אלה הנזכרים. בני דורם חיו כמו היום. 70, 80, 100, 120, לא. אלה יוצאים מן הכלל. ולמה היה חיו כל כך הרבה? הוא אומר, היה מזון שלהם בריא יותר, האוויר שלהם זך יותר. הכל תלוי איך הסביבה. למשל, מחלה ידועה, בדקו בחנותים של מצרים, יש חנותים מאלף ראשון, חנותים מאלף שני. כלומר, יש במשך 2,000 שנה חנותים במצרים. בדקו את החנותים, בדקו להם כל מה שיש להם. מסור שאין לי של אלף הראשון, אין בהם המחלה הזאת, אין. המחלה הזאת באה רק באלף השני. ממשים כל מיני דברים, אוויר נעשה מזוהם יותר, חומרים שונים, תעשייה וכדומה. והיום רחמנא ליצלן מצויה נורא ואיום. כי אין בעיית אשר אוכלה. למה? כי בני אדם היום זה אחרת, לא כמו שהיה פעם. פעם לוחם תרנגול. מפטמים אותו לאט לאט, הוא אומר רועה בשדה, היום לא, מפטמים אותו בכוח, בזריקות, תוך 3 חודשים יפרוח נעשה ענק, ישרוו הרבה כסף, אבל זה לא בריא. האוויר גם כן, פעם היה אוויר טוב, אוויר זך. היו בני אדם חיים בשקט, דחיף לב, מי שמע על דחיף לב, אוטיסטי, מי שמע על זה? שמע על זה. האנשים חיו, למשל היום במושבים, אמא של חמותי חייתה 97. חמותי הייתה 75, הבת שלה הייתה 56. כמה שהדורות מתקדמים, כמה שהם נסוגים אחורנית. דחיף לב, מאיפה הוא בא? מרוב מחשבות ועיגונות וידיעות, טלפון מכאן. פעם היה עולם שקט, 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 אין מתח. הכל היה בשלווה, בשקט. כתובים מכתב, עד שמגיע המכתב מספרד לקוזרים ברוסיה, אחרי שנה וחצי. היום ככה, פאקס, באותו רגע, הכל דחוף, הכל משוגע. פרה משוגעת מאיפה הוא בא? לא הפרה מסכנה משוגעת, בני אדם משוגעים. בני אדם יאכילו את הפרה, אוכל שלא מתאים לה, לקחו חתיכות בשר, שלא תדע שזה מפרות כמוה, ויאכילו אותה. אז כל מי שאכל מהפרה הזאת, רחמנא ליצלן, מוות, בייסורים איומים. קראו לה פרה משוגעת, פרה משוגעת, בני אדם משוגעים. השם נתן להם עשב. נתתי לכם כל עשר זרע זרע. אז בדורות הקדמונים, בני אדם חיים בשלווה. מלבים כותב עוד משהו,
המדרש אומר לפני המבון, לא היה גשם יורד כל שנה. גשם יורד פעם ל-40 שנה, והיה מספיק ל-40 שנה. לכן סדור מבון התגאו, אמרו מה, בגלל טיפת גשם שנותן לנו? יש לנו נהרות, ימים, ואגמים, ונילוס, וכולי וכולי וכולי. למה? כי לא יש לכם גשם כל שנה. ומילא, כל מחלות החורף, מחלות החש, לא היו. כל הזמן היה אביב. היה אביב, חיו בסדר גמור. אבל יש סייעתה לרמב״ם, שרק מעטים חיו מאות שנים, לפי המדרש למעלה, שאומר, למח שנזכר למעלה, שהוא דור שביעי לקין, כתוב, והיום למח נשאר, עדה וסללה שמען חולי, מה רוצה מהם? כשראו שהוא הרג את קין, הסבא שלהם, סבא שלו, אז אמרו, כשבעת הימים קם קין, אז גם למח יוכל, כולו רגלים שמחבל אחר כך את העונש שלו. אז אנחנו מביאים ילדים שאחר כך ילכו מן העולם, הם למח נעשה רוסויה, גם כן ילחמו ממנו. אז הוא מפייס אותם. מראה, שמען חולי, אז תתרחקו ממני. כי שבעתיים הוא קמחיין ולמח, 77. קין עשה בכוונה, רצח את אחי במזיד. אבל למח עשיתי בלי כוונה. לכן חכו לי 77 דורות. ראשי אומר זה כל החומר של שטות. אבל בכל אופן, הם לא רצו לשמוע לו, הלכו לאדם הראשון. אמר להם, למה אתם לא שומעים? למה אתם פורשים בעליכם? אמרו, ואתה לא פירשת? אתה אחרי שהולדת את קין והם ראית שקין הרג את אבן, הייתה ברוגז המשיחה 130 שנה. וידע אדם עוד את אשתו, ותל את בן, אקרת שמושת. לכן זה כתוב אחרי סיפור של למח. למח זה דור שביעי לאדם, או דור שמיני לאדם. אחר פתאום חוזרים לאדם עוד פעם, אלא שאדם בא להשפיע, לשכנע את נשותיו של למח, אז הם אמרו לו, קודם כל אתה. אמר בסדר, טוב, נעשה שלום. בין כמה היה אדם כהוליד את שת? בין 130. זאת אומרת, במשך 130 שנה נולדו כל הדורות האלה. דהיינו, קין, חנוך, עירד, מחויעל, מתושעל, למח והבנים שלו. זה הרבה, הרבה דורות. שמע מנשה בדורות הראשונים, לא היו חיים 980, רק חלק, שרידים, היו חיים ככה. כמה ילדו כל אחד את בנו? כן, איפה כתוב? בפרח הזה. כן. אבל לפני כן, כתוב אחרת. על כל אל... איך 130 שנה נולדו שבעה דורות? משמע... אתה מסתדר עם סוף הפרשה שכתוב כמה כל אחד? זה, אלה אחרים. אלה מזרע שת. ולמעלה מזרע קין. זה שני עולמות. וזה שכתוב עלינו כי לקח אותו בעצם הוא ערך ימים. כן, יש דעה שלו. יש מחלוקת במדרש. למה הנוצרים התפיסו בזה? אמרו, כי לקח אותו אלוקים ועודנו חי. אז גם אותו היה שלהם ככה. אמרו, לא, במדרש כתוב, לא, לקח אותו, כלומר, המית אותו. יש לי גרסאות בתרגום. וליתוהי, הרי אמית יתי השם. גרסא וליתוהי, הרי לא אמית יתי השם. יש לי גרסאות. אז יש מדרש שאומר, לקח אותו, כלומר, המית אותו. כמו שראינו, אלא אני לוקח ממך מחמד עיניך, ביחזקאל. השני כתוב, ואומר, לא, כמו אליהו הנביא, לוקח את אדונך מהראשיך, שעלה לשמיים. שני פירושים במילה הזאת. מי שאומר המית, זה לא מסתדר לפי הרמב״ם. למה? כי מה, הוא בעצם מאריך ימים יותר משאר בני דורות. הרי רק בודדים היו מאריכים מאוד. אבל הוא מאריך למה, 360. אז הפסוק בא להגיד, איננו כי לקח אותו, מה איננו, אריך? יש כאלה 70-80 שנה. לעומת האחרים, אחר. לעומת רוב הדור. כן, כן, כן. אני כתבתי את זה הוכחה לאחד הגרסאות, וליתוהי ארי אמית יתי. זה יותר נכון, וליתוהי ארי לאמית יתי. ליתוהי, איננו מסע, למה? לא, אבל לא יבוא לארי לאמית. איננו מסע בגלל שלא המית אותו. מה זה? חייבים לומר, וליתוהי ארי אמית יתי. טוב, יש ספר ישר שבאו רכבי סוסי שאלו אותו. טוב, אז כאן, כל הדורות האלה למה כתבו, שתוכל לחשב בהם, מבריאת העולם עד נוח כמה היה. נוח נולד בשנת 1056 לבריאת העולם. המבול היה בשנת 1000 תרנו. ככה מתחיל סדר העולם. מאדם עד המבול, 1656 שנים. אומר גאון יבס, בגמרא רבי בעמוד כתוב, מי חבר סדר העולם? חבר את זה רבי יוסי, רבי יוסי בן חלפתא. כל תלמידים של רבי עקיבא, כל אחד כתב ספר. סתם משנה רבי מאיר, סתם תוספתא רבי נחמיה, סתם ספרה
רבי יהודה, שם ספרי רבי שמעון. ומה עם רבי יוסי? רבי יוסי למוכרם הוא לא כתב כלום. אז במקום אחר כתוב, סתם סדר עולם רבי יוסי. זה אביס אומר, כתוב שצריך אדם לרמוד את השם שלו. מי אדם עד המבול, המילה מי אדם, המקול אליק מטרה יוסי. אמר שם לו כן, אפשר לומר מי אדם. יכול לומר, בריאת העולם על המבול. הוא אומר, עד המבול, יתחיל ככה ישר. למה אמר מי אדם? לרמוז, שהוא המחבר של סדר עולם. למה כתוב בנוח זה נחמנו ומעשינו? אמרו חכמים שנוח המסית המחרישן. עד עם נוח היו חורשים וסיפוריהם. היה קשה מאוד, חיים היו לא קלים. וזעת הפיך תאכל לחם, עד שבחה לאדמה. עד היום יש פקירים בהודו של אנשים שונים שמגדלים סיפוריהם. פעם ראיתי תמונה בילדותי של אחד שהסיפור שלו מגיע 55 סנטימטר. שתגיע באדם הזה. ככה מגדלים, נעשה קומץ לגות ארוכים כאלה. אז אנחנו מראים מסורך, בואו נעשה מחרישות, נחמינו ומעשינו מעשה בו נדין. ולמה כנראה, היה נביא, איך ידע שנוח הזה יעשה את זה? קרא לנוח, זה נחמינו. כמו שאמר כך היה. ונוח חיכה עד שנולד לו, נולדו לבנים שלו, 500 שנה. בפני פרשה כתוב, איזה ילדים נולדו, אחרי נשואים של 500 שנה, זה טעות. לא אחרי נשואים של 500 שנה. מי אמר שנוח התחתן בגיל שנה? התחתן בגיל 100. להכוונה, כשהגיע לגיל 500, עם סבלנות כזאת, חיכה עד שהשם נתן לו. ולמה השם עשה לו את זה? כדי שבזמן המבון, לא יהיה לו אוכלוסייה גדולה, איפה הוא יכניס אותם? אז הוא, שלוש בניו, ואשתו ונשואים את בניו. 8 נפשות, זה הכל. ובני אדם התחילו לרוע על פני האדמה, ורוא בני אלים את בנות האדם כתובות הנה. מה זה בני האלוהים? פעם מגוריון, הוא קורא את הנחל, הוא מסכן, הוא לא בסדר. אז הפסוק הזה לא הבין אותו. הזמין את הרב לאוי בדל החיים, היה צעיר מאוד, 40 שנה. אמרו, תבוא אליי, יש פסוק בבראשית פרקווה, פסוק ב' שלא הבנתי אותו. בדקתי, אולי פסוק ד', נפלים את בער של אבו בני האלים בנות האדם, וידעו להם. תבוא, לא כתוב מה הסביר לו, הוא דיבר איתו על יהדות ועל שמירת שבת ועל משהו הבלת. כנראה הסבירו כמו שאמרו חכמים, שהיום מלאכים שירדו למטה התגשמו, ידועים בשם עין זין א', עין זין א', למות, אם שירדו למטה. אם טענו, בני אדם חטאים, אנחנו לא אין חוטאים, אתם חוטאים? כן לכם שררה, תרדו למטה ונראה אתכם. ולמטה התעיבו, שחיתו, תעיבו עלילה. יש חכמים שכתבו, שמוסעים בניינים עתיקים בגובה הרב מאוד, שלא ייתכן שבני אדם פעם בנו אותם כשראים כל המכשירים שלהם. וכנראה בנו אותם ענקים, היו פעם אנשים ענקים גבוהים מאוד, הגזע הזה נכחד מן העולם. היה אחימן, שישי ותלמי, אחרון הענקים השריד, משארי כנסת גדולה, זה היה גוליית, שש עמוד וזרת. מה זה שש עמוד וזרת? 3 מטר גובה. גולת בזה בבית יכול להיכנס, צריך להתכופף. חיים השני, מר שאיף עין, שאיף נפך. זה מה לעשות. אבל שאר אנשים היו אחרת. אז יבואו בני האלוהים בנות האדם וידעו להם. וזה הגזע שנמשך עד שבזמן יהושע בן נון, כלב השמיד את בני הענק. הוא היה רשם כי רבה רעת האדם בארץ, כל הזמן חושב שם רק לעשות רעות ורעות ורעות. מאז עד היום הזה, תמיד ככה. רק שעושים רעות בריש גילי, כמו הדעש המטורפים האלה, הורגים, רוצחים בעד רבה, מתפארים. הנה, הרגו ראש, הוא קלח את הראש של המת, מראה אותה בטלוויזיה. ויש כאלה שרק בלבם, מחשיבות לבו. לאדם לא הצליחו לנקש את הדעות הרעות שלהם. את הכעס, את הגאווה, את המעשים הרעים, את הנחילות, את הרמאות. ככה בני אדם, מה לעשות? פעם שמעתי, פעם ראשונה שבא חכם אחד שלמד בצרפת, רבי פנחס בנו שיברי, למד בצרפת בשיטת נוברדוק, בישיבת אור יוסף פובליין. שמה לימדו אותם הרבה מוסר. אז אמר ככה, אמר, התורה משנת למים, המים מסמיכים פירות. תעלו מה יש, אם יש לך פירות, יש לך פרחים, שבחלים מים אז הם סומכים, אבל אם יש לך כוסים מדרדרים, שפוך עליהם מים,
דרבה גדלים עוד יותר. קודם כל צריך לשרש את המידות הרעות, ואחר כך ללמוד תורה. אם אתה ללמוד תורה, מידות הרעות לא אותו דבר, אז לא עשית כלום. לא עשית מיום, אלא איפה. המידות הרעות גדלים עוד יותר, עוד יותר. אתה מתפאר, אני בכי בחולי ש"ס. מה אתה מדבר איתי? אני בכי גם בירושלמי. מה אתה מבין? בכלל זו הדרך. אדם צריך להשתחרר מהמידה הרעה הזאת. מידה הרעה הזאת. רבי עקיבא היה גדול חכמי דורו. והיה ויכוח בינו, או בין חכם החשב ובין הרכינס, לגבי שרת הבת. הוא פסק כמו בית שמאי, שרת הבת מותרת, צריכה ייבום וחליסה, רבי עקיבא כמו בית הלל. אז שם הוא אז, שחכם שבין הרכינס, דעתו כמו בית שמאי, התפלו כולם. חשבו, בין הרכינס לזכין, היה אחד בין הרכינס לזכין, הדוד שלו. אמרו, בוא נלך אליו. הלכו אליו, עשה להם כבוד גדול, אתה רבי עקיבא שמך הולך מסוף העולם ועד סופו, שב בני, שב, כמותך ירבו בישראל. מספיתן שם אמר שרבי עקיבא, יש לו 300, איך אמר? 564 הלכות בתלמוד, מהם 375 שהלכה כמותו. זאת אומרת, איך שעה עומדת לו. שני שלישים מההלכות, הלכה כמו רבי עקיבא. עשה לו כבוד, אמר להם, אני לא אמרתי את זה, יש לי בן אחי, שמו בן הרכינס, שהוא מקפח בהלכות, אל תפגעו בו, תתווכח אתכם. יעשו, פגעו בו, מה לעשות? התחיל להתווכח, אתם שרת הבת, בסוף העמיד אותה. אמר, תל בעקיבא, אתה? תל בעקיבא שמך הולך מסוף העולם עד סופו, ועדיין לא הגעת אפילו את רועי סון. אתה לא יודע ללמוד. מזכיר לו שפעם היה רועי. אמר לו רעי סון, גם רועי בקר לא הגעתי. ככה צריך לעשות. מישהו אחר אוכל אותו. אתה לא מתבייש, אנחנו כולנו נגדך, יבלעו אותו. אז מה? רועי סון, רועי בקר. אמר איזה מילה, נכתיבה בגמר היבמות, עד כאן. אבל לכל הדורות, רבי עקיבא, רבם של כל ישראל. כל התורה כולה. כולו על מד רבי עקיבא. אז אדם צריך לשרש את השנאה, את הכנעה. איך הוא כותב עליי? איך הוא חולך עליי? איך הוא מעיר לי? מה הטירוף הזה? מה אתה חושב? לא יערו לך? יש אדם בעולם שלא יערו לו? יש אדם בעולם שלא טועה? הרמב"ם זה סבלנות נותן לו. יחשו עליי, כן, יחשו, זכותם ליחשו. כל אחד יחשוב, מה שנראה לו, לפי עיונו יקבל, אם נכון או לא נכון, אם אמת או שקר, זכותך לעיין, זכותך לחלוך. והיה לי אומר האדם מזה שיבוא אחרי המלך, אלא הרי נמרשה לכם, ויאמר המלך יבוא. ככה הרמב"ם כותב לחכמי לוניל. כשאתם חושה, יפה מאוד. כמה פעמים אמר, אתם צודקים, חזרתי בי, טעיתי, תקנו בספריכם. מה זכה הרמב"ם? זכה למה שלא זכה אף אחד. שכל הדורות אחרי 900 שנה לומדים דברו בסמאון. כל מילה, כל אות, כל אות, ממש בולעים אותה. כל חכמי ישראל, גם חכמי אומות העולם, בכל העולם כולו, בכל מזרח ומערב, מוכתר, מוגש, לשמי ומלכת טהורה. זה הרמב"ם. למה? ענווה של בן אדם. זה דרך של בן אדם. לא יבוא אדם לעשות כל הזמן רעש ופלפון, פרסומת, הכול הבדו הולך. מה אדם מחפש פרסומת? מה זה שם פרסומת? אחרי כל הפרסומת יכולות אותו אולי מחרים אותו, אז בשביל מה? אז בני אדם היום ככה, נחים שם כמה יכול להתחרט שעשה את האדם בארץ, אמר מחית האדם של ברת. מנוח מסחין בעיני השם, אומר בעשה ברחלידים, למה מסחין? כי הוא היה נוח. נוח לשמיים, נוח לבריות, כמה אדם צריך ללמוד את המידה הטובה הזאת. פעמים אדם, אין לו מצב רוח. אז נוח, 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 עד מתי לא תנוח? צריך ללמוד, להיות נוח. כזה עשינו בשביל לגמור פרשת בראשית.